חשבתם פעם, האם הייתה לפרעה חיית מחמד? ובכלל, איזה חיות הסתובבו בין הפירמידות? יהיה מעניין לפגוש את החיות המוזכרות במקרא, וכמובן לבדוק, מי מהן חיה במצרים העתיקה? שלום שלום, אנחנו בפתח הפרשה הרביעית בספר דברים, פרשת ראה, הקרויה כך על שם פתיחתה. ראה, אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. הפרשה הזאת עמוסה בחומרים. יש כל כך הרבה דברים, ניתן לדבר עליה כמעט שבועות רצופים, בכל זאת נסכם את הנושאים העיקריים. תחילה, הכורח החובה להשמיד את כל הפולחן האלילי, והקביעה שהפולחן הנכון יהיה רק במקום אשר יבחר. עוד לא נזכר השם ירושלים, אבל במקום אשר יבחר. אכילת בשר לתיאבון. כלומר, אם אדם רוצה לאכול בשר בלי להביא אותו כחלק מהקורבן, זה ניתן. כבר לא צריך להביא את הבשר אל המקדש כדי לאכול אותו שם. יש פה דיון בנביא השקר. אדם שמביא נבואות והן לא נכונות. ומי שחולם חלום, ובעקבות החלום הזה הוא מפתה אנשים לעבודה זרה. גורל שניהם מוות מוחלט. יש פה דיון על מסית. אדם בן משפחה שבא לבני המשפחה ומנסה להדיח אותם מעבודת האלוהים הנכונה, דינו מוות. עיר שלמה שנדחה ולא הלכה בדרך הנכונה, סופה השמדה טוטלית. וכן דיון במאכלות מותרים, מאכלות אסורים, כל נושא הכשרות, לפי המושגים שלנו, בעיות של מעשרות, שנת שמיטה, פסח, סוכות, באמת חומר רב. בחרנו לדבר על בעלי החיים, ולא קשה לנחש מדוע, למי שמביט סביבנו. ספר דברים, פרק י"ד, כולו עיסוק בבעלי חיים. זה הזמן להציג כמובן את ידידי לאירוע הזה, ניר אורלב, עוצר לארכיאולוגיה מצרית, פה במוזיאון ישראל בירושלים, וגם עוצר התערוכה ממלכת החיות של פרעה, שבה אנחנו יושבים. אני רוצה לרגע לקרוא באופן קופצני קצת את רשימת החיות המותרות לאכילה והאסורות, ואשאל אותך מפעם לפעם, האם יש לזה איזו השלכה לגבי מה שנראה כאן בתערוכה המרתקת הזו מסביב. מאוד צבעונית וכו'. אז קודם כל, ההתחלה היא זאת הבהמה אשר תאכלו, שור. שור. יש. כמובן. שור. שא כבשים, שא עזים. גם. יש. בהמשך יש עוד שמות של בעלי חיים לא כך מוכרים לי, יחמור, עקור, דישון, תיאור. בעלי חיים מקרינים, נקרא להם כמשפחה. גם זה קיים. וזמר, שמפרשים את זה על הג'ירף. זמר פחות, מכיוון שבמצרים אמנם חיו ג'ירפות, אבל בתקופות מאוד קדומות, והם נאלצו לנדוד דרומה. המצרים ניסו להביא אותם ממרכז אפריקה, אבל הם כבר לא בעלי חיים, הם לא בעלי חיים שחיו באופן טבעי במצרים, אז אין לנו ייצוגים. איזה תקופה אנחנו מדברים במצרים? תקופת פרעה? תקופת פרעה, מבחינת מתי אנחנו מתחילים את השושלות הפרעוניות, סביבות 3150 לפני הספירה, לקראת סוף האלף הרביעי. ולאחר מכן יש כמובן הכלל שבהמות כשרות, אלה שהן מעלות גרה, ויש להם פרסה מפוצלת. פרט לארבע חיות כלשהן, תחילה מזכירים את הגמל. נכון, גמל מגיע למצרים גם הוא מאוד מאוחר, אמנם היו בתקופות קדומות, נעלמו, אבל עם הכיבוש הפרסי, פחות או יותר 150 לפני הספירה, החלו להופיע היום. במצרים יש גמלים לרוב, אבל בעת העתיקה פחות. מה עם ארנבת ושפן? יש. כבעלי חיים בעלי ערך? הארנבת נחשבה לבעל חיים שמייצג שפע ושל מזל טוב. יש קמעות שיוצרו בדמויות של ארנבות. מה עם החזיר? חזיר גם יש. חזירים גודלו במצרים. כנראה שגם נאכלו, למרות שהעדויות לכך הם לא, אין הרבה יותר מדי עדויות. למה לגדל בעל חיים אם לא אוכלים אותו? החזיר. החזיר שימש כמעין שואב אבק. הוא הרי אוכל קול, ואפשר להשתמש בו גם לנקות את הסביבה, וגם לאכול אותו. אוקיי, אני עובר כדגים למים. יש גם הנחיה ברורה, הכל שיש לו סנפיר וקסקסת ניתן לאכול. ומה עם דגים בכלל? אכלו במצרים? ארץ הנילוס, שופעת בדגה, ודגים נאכלו במצרים, לפחות על ידי הציבור. הם היו אסורים כמנחה לאלים, הם נחשבו לטאבו, דבר פשוט. זה קשור לאיזה סיפור מיתולוגי של אל המוות המצרי אוזיריס, כך או כך הם לא הוגשו כמנחה לאלים, אבל נאכלו על בסיס יומיומי, ואפילו יוצאו
לממלכות שכנות, אז גם בחפירות ארכיאולוגיות פה בארץ, מוצאים לא פעם עצמות דגים שהמקור שלהם הוא בנילוס. Made in Egypt. תוצרת חוץ. מה עם ציפורים? לגבי ציפורים אין סימני כשרות. לבהמות יש, לדגים יש, ציפורים אין. לכן יש פה רשימה ארוכה ביותר של בעלי חיים, נשר, פרס, עיד, דיה, עורב, בת יענה, תחמס, שחף, נץ, כל זה אומר לך משהו? נכון, יש, גם במצרים חיו בעלי החיים האלה. אלה בעלי חיים שקצת יותר קשה לתפוס, ולכן לא אכלו, ברווזים, אווזים, קצת יותר נוחים ללכידה ולציד, מאשר נשרים, ולכן גם במצרים, לפחות מבחינת התזונה, אנחנו מתבססים על עופות מים, מדברים על עופות מים ולא על עופות דורסים. בכל מקרה, אני עובר עכשיו לפרק אחר שעוסק בכשרות בויקרא, שמזכיר גם כל חיות שהולכות על כפיהם. כל הולך על כפיו, ההולך על 4 הוא טמא. הכוונה כמובן לכלב או לחתול. אומר לנו משהו בתערוכה הזאת? כלבים וחתולים, בוודאי. בעלי חיים אהובים במצרים העתיקה, גודלו כחיות מחמד, על ידי רבים באוכלוסייה המצרית. יש לנו המון ייצוגים של חתולים וכלבים. אז אולי נדחה את החתול להמשך, נדבר עליו באופן יותר מפורט. ואחרון יש לי נחשים ושרצים וחיפושית למשל. אכן, גם יש בתערוכה גם חגבים, ויש לנו עקרבים, ויש לנו חיפושיות, ויש לנו זבובים, כולם מיוצגים כאן. אז אולי נגיד מילה על החיפושית או החרפושית? החרפושית, כן. דהיינו, חרפושית? חרפושית, כן. חרפושית זה אלחם, זה שם של אל הבאז המצרי הורוס, עם המילה חיפושית. פרופסור יבין, אם אני לא טועה, ארכיאולוג ישראלי, הוא שהמציא את האלחם הזה בעברית. החרפושית הפכה לאחד מהסמלים הבולטים ביותר בתרבות המצרית הקדומה, היא הייתה חשובה מאוד, למרות שמדובר בחרק יחסית קטן שניזון מצואה של בעלי חיים אחרים, הוא הפך להיות הסמל של האל החשוב ביותר בפנתיאון האלים המצרי, אל השמש, בעיקר אל השמש בזריחה, אל בשם חפרי, הוא יוצג על ידי חרפושית, יוצרו הרבה קמעות בדמותה של החרפושית. אז אולי ברגע נבין מה שהתערוכה הזאת רוצה לומר. פה עברנו על קטלוג של בעלי חיים. נכון. וחלקם באמת על הקירות, חלקם פה בביטויים אחרים, אבל מה התכוונת, אדוני האוצר, ללמד את עם ישראל, גם ילדים, זו תערוכה שמוקדשת במיוחד לילדים. אני ראיתי ואני הבנתי שפה, בתקופות מסוימות היה פה עמוס, עד שאפשר היה, בני ישראל פרו וישרצו וירבו מאוד, עד כדי כך. לשמחתנו. זה נכון. אז מה התכוונת בעצם להראות בגן החיות של פרעה? אז בעצם התערוכה, כשמה כן היא עוסקת בבעלי חיים במצרים העתיקה, אבל יותר שמה דגש גם על הקשר בין בעלי החיים ובין המצרים הקדמונים, או יותר נכון, הקשר שרקמו המצרים הקדמונים עם בעלי החיים השונים שחיו בסביבתם, בין אם בנילוס, על הגדות הפוריות, אפילו באזורי המדבר שמעבר לגדות הפוריות של הנילוס. בעצם בתרבות המצרית היה קשר כל כך עמוק לבעלי החיים, אני חושב שאין לו אח ורע בתרבויות אנושיות באופן כללי. שכמעט כל יצירת אומנות ששרדה לנו ממצרים העתיקה, מסתתר בה איזה בעל חיים כלשהו. ולכך יש חשיבות מאוד גדולה, כי בעצם בעלי החיים, הפאונה שהייתה קיימת במצרים העתיקה, היא שונים לגמרי מבעלי החיים שחיים היום במצרים. למעשה, כמעט אחד מכל 3 בעלי חיים שהיו מוכרים למצרים הקדמונים, כבר לא חיים במצרים. ובזכות זה שהם תיארו את בעלי החיים באופן כל כך תדיר, אם רק לדוגמה, בהירוגליפים המצריים, שמבוססים על תמונות, יש כ-700 הירוגליפים, 176 מתוך ה-700 האלה הם בדמויות של בעלי חיים או של חלק מבעל חיים. כלומר, כמעט אחד מכל 4 הירוגליפים שמוכרים לנו, מציג לנו בעל חיים. מה הכוונה בחלק מבעל חיים? רגל של שור, זנב של חתול, חלקים מבעלי חיים. וזה מאפשר לנו להבין איזה בעלי חיים חיו במצרים העתיקה. תקן אותי שנייה, אם אני מבין נכון, התושבי מצרים הנוכחים, כלומר המוסלמים, כן רואים את המורשת הפרעונית כחלק מתרבותם, נכון? כן, כן. הספינקס והפירמידות וכו'. זה נכון, עדיין. נכון. אוקיי, למרות שהם לא מקדשים את בעלי החיים האלה. נכון, אבל הם רואים את עצמם כחלק בלתי, שההיסטוריה הפרעונית היא חלק בלתי נפרד מההיסטוריה שלהם,
ואני חושב שבמידה רבה של צדק, בסופו של דבר, מצרים הפכה אחרי התקופה של המצרים הקדמונים, מעבודה פגנית לנצרות קופטית, ואחר כך למצרים מוסלמית, אבל האוכלוסייה עצמה לא השתנתה, לא היו הגליות, העברה של תושבים, ולכן הם צאצאים של המצרים הקדמונים. והנילוס נשאר נילוס. הנילוס נשאר הנילוס, הוא משנה מדי פעם את המסלולים שלו, אבל כן, הוא נשאר הנילוס. אז נחזור לנקודה של היחס לבעלי החיים. מצד אחד אתה אומר לי, אכלו אותם. נכון. בשר כל יום? לא, האליטות בעיקר. בשר היה מוצר צריכה מאוד מאוד יקר. בעלי החיים בחיי היום-יום היו גם חלק מחיות המשק, המצרים נעזרו בהם על מנת לחרוס שדות, לשאת מסעות כבדים. תעבורה פחות, כי רוב התעבורה במצרים על הנילוס. סוסים שנכנסים יחסית מאוחר למצרים בסביבות 1500 לפני הספירה, הופכים להיות בעיקר סוסי מרכבות של הצבא, פחות אנשים רוכבים על סוסים. לפי המקרא סוסים זה סמל מובהק למצרים דווקא. נכון, אבל סוסים מסוסים... נכון, החל מהרגע שהמצרים מתחילים להשתמש בסוס, אז הוא הופך גם להיות מאוד מאוד בולט ביצירות אומנות ובהצגה שלו על קירות המקדשים. הוא בעל חיים מאוד מרשים. מאוד מרשים. אבל תעבורה פחות, אבל הם השתמשו בבעלי החיים באופן יומיומי. לאכול בשר של חיה, היית צריך לחשוב פעמיים, אם אתה רוצה לשחוט את החיה או להשתמש בה לצרכים אחרים. לכן רק האליטה הגבוהה ביותר יכלה להרשות לעצמה לאכול מוצרי מזון מן החי, אבל למזלם של המצרים הם חיו על גדת הנילוס. דגים היו זמינים לכולם, ולכן... חלב, מוצרי חלב. כמובן, כל חיות המשק, אנחנו מדברים גם על, אם לצורכי מאכל, אז היו משתמשים גם במוצרים הנלווים שמייצרים מבעלי החיים, חלב, גבינות, חמאה. אור. אור היו משתמשים, אבל רק לבגדים טקסיים בדרך כלל, או לצורכי צבא. דברים שצריך בגד קצת יותר חזק, שזה קשור לתנאי האקלים במצרים. מאוד חם, עדיף לא להשתמש באור כבד, הרוב פשטן, כן. וכתיבה על קלף, כלומר, כתיבה על גומי, על פפירוס, לא על קלף. נכון. אז איך בעת עונה אחת, אותם בעלי חיים, שחרשו בהם, ולא פעם גם מכים אותם, כדי שהם ילכו חזק, ירוצו מהר יותר, פתאום אתה ספר לי שהם גם סמלים בעולם הפנתיאון, בעולם, אני לא מצליח להבין את הכפילות הזאת. המצרים הקדמונים לא היו שונים בהרבה מאיתנו, וגם אנחנו מגלים בדרך כלל מערכת יחסים, יש לנו מערכת יחסים מאוד אמביוולנטית עם בעלי החיים, אנחנו מגדלים אותם כחיות מחמד. לא אני. אתה לא, אני כן. חתול, כלב? כלב, אני איש של כלבים. מגדלים אותם כחיות מחמד, אבל גם נהנים מדי פעם מסטייק עסיסי. אז גם המצרים פעלו באותה גישה, המצרים אבל שחיו בסמיכות מאוד מאוד קרובה לטבע, אז עדיין לא הייתה דיכוטומיה חדה וברורה בין עולם החי לעולם האנושי, בעיקר חיות הבר. גם הערים הגדולות של המצרים שהיו מטרופוליטנים בעת העתיקה, הם לא היו בהיקף. אלכסנדריה למשל, מה, איזה דוגמה? הליופוליס, לוקסור, טבעי, אלכסנדריה, ערים מאוד מאוד גדולות, אבל לא בהיקפים של הערים המודרניות, המודרניות עדיין לא היו כבישים, רכבות. המצרים חיו בסמוך לטבע, רוב האוכלוסייה הייתה אוכלוסייה של חקלאים שגרו בכפרים, ולכן היה להם מגע ישיר עם החיות האלה, כולל עם חיות בר מסוכנות. תניני האור ששרצו באותה תקופה בנילוס, היום חיים רק מדרום לסכר אסואן, מספר לא רב מהם, היפופוטמים שנעלמו כבר, סוסי האור שנעלמו מהנילוס, אריות, זה היה מראה יומיומי. ציפורים טורפות? גם ציפורים טורפות, הבאז, הנשר, הרחממה שמוזכר אצלנו בפרשה, הנשר הלבן, כולם חיו במצרים העתיקה וראו אותם כמעט על בסיס יומיומי, אני מניח, והמצרים ידעו להתבונן טוב מאוד בסביבה שלהם. והם זיהו פשוט שבבעלי החיים יש להם יכולות שבני האדם אין להם אותם. בעלי חיים יכולים לעוף, הם יכולים לרוץ מאוד מהר, הם יכולים לנשום מתחת למים, והמצרים אמרו, רגע, למי יש יכולות על אנושיות? לאלים. ולכן הם בחרו בבעלי החיים לייצג את האלים שלהם, למרות שהם
בדרך כלל לא סגדו לבעל החיים עצמו. אנחנו לא מדברים שכל חתול שהסתובב ברחוב היה נחשב לבעל חיים קדוש. זה לא כמו הפרה בהודו, זה לא כמו הפרות בהודו. אבל הם האמינו שיש בו משהו מהכוחות האלוהיים, ולכן הוא יכול לייצג את האל עם אותו כוח. כבר למשל שכלב יכול להריח טוב מן האדם, נכון. שומע צלילים נכון. שאדם לא יכול לשמוע. אפילו הזבוב, אם ניקח לדוגמה את הזבוב. זבוב, נחת עליך אביגדור פעם זבוב על האף? נחת עליי. נחת. מה עשית? נכון, גירשת אותו. הוא חזר? לפעמים כן. בדרך כלל הוא חוזר. המצרים הסתכלו על זה, אמרו, יש לנו פה בעל חיים, בעל תושייה, אומץ, גבורה. הפכו אותו לסמל לגבורה, בעיקר אצל חיילים. הם חילקו קמעות בצורת זבובים, כמעין צלש לחיילים שלהם, כי אלה תכונות שהם רצו שיהיו לחיילים. אז הם לקחו את התכונה שמגולמת בבעל החיים, או היכולת שלו העל-אנושית, והפכו אותה לסמל שקשור לאלוהיות שלהם. בעל החיים עצמו היה בעל החיים, הוא לא היה מקודש בפני עצמו, לאורך רוב שנות ההיסטוריה של מצרים. בהרבה סימבולית הוא מייצג אל מסוים. כל אל יוצג בדמות של בעל חיים, האלים במצרים יכלו להיות מוצגים בדמות אנושית, בדמות של בעל חיים, או בדמות אנושית עם ראש של בעל חיים. ספינקס למשל? ספינקס זה שונה, כי ספינקס זה גוף של אריה וראש של פרעה, של המלך, אבל יש לנו אלים בדמויות עם גוף אנושי וראש של תן, אנוביס, אל החניתה המצרי, יש לנו אלים בדמות של אריות, יש לנו אלה בדמות של היפופוטם, כל אלה נבחרו לא בגלל שכל ההיפופוטמים היו קדושים, אלא סימלו משהו שקשור באותו אל ואלה, ולכן הם נבחרו לייצג את וגם תרבויות אחרות, ביוון למשל, נכון. חצי אדם, חצי סוס וכיוצא בזה. נכון, הם לא היו שונים מהנוף הכללי של המזרח הקדום. אז מה, הם עבדו את האל באמצעות ייצוג החיה שהוא מסמלת אותו. הפסל של האל היה יכול להיות פסל או עם ראש של בעל חיים אבל גוף אנושי, או פסל של בעל החיים עצמו. כמה יש אלים בפנתיאון המצרי? המונים. יפה. אין ספור. אתה מוכן לדייק טיפה יותר? אלפים. שוב, זה תלוי מי סופר, כן? זה תמיד תלוי מי סופר. אבל יש היררכיה, נכון? יש היררכיה, כן. אל השמש תמיד היה בראש הפנתיאון, כאשר אלים נוספים שהיו האלים הפטרונים של כל פעם עיר הבירה, שממנה יצאה שושלת מלוכה, בדרך כלל התמזגו עם אל השמש בהליך של סינקרטיזם. המון למשל, אל פטרון של העיר תיבאי, לוקסור המודרנית, כשהיא הופכת להיות הבירה המצרית, שמשם מגיעות שושלות המלוכה, הוא הופך להיות לא המון, אלא המון רע, מכיוון שהוא עובר את אותו תהליך סינקרטיזם עם אל השמש, ואז הוא הופך להיות ראש פנתיאון האלים המצרי. ואל השמש נקרא בשם? רע. רע. תלוי באיזה שעה ביום, רע זה אל השמש במרכז השמיים, בבוקר בזריחה זה חפרי, ובערב זה אל השמש הקדום, הזקן והעייף, שנקרא אטום. למדנו את כל זה מכתובות שלהם, מציורים? מכתובות. בעדויות של אנשי חוץ כמו יוון וכו'. המצרים אהבו לכתוב, כתבו הרבה, ויש לנו די הרבה מידע, ומה שאין לנו, לפעמים מספקים לנו היסטוריונים מאוחרים יותר יווניים, כמו הרודוטוס. האם, תראה, ביהדות יש מותר ואסור, יש רשימה מדויקת. האם זה חל גם על מצרים? יש בעלי חיים שאסור היה לאכול אותם, הם נחשבו טמאים או קדושים? יש בעלי חיים שלא אכלו אותם, כי אין לנו עדויות לכך קשה ללמוד מהשתיקה. אין לנו טקסט שמדבר על דיני כשרות כמו ביהדות. יש בעלי חיים שייתכן ונמנעו מלאכול אותם, אבל היו בעלי חיים שהיו אסורים במתן, לתת אותם כמנחה לאלים. הם נחשבו כטבו לאלים. למשל, לא יוגשו במצרים חזירים כמנחת מזון לאלים. כי החזיר ייצג במובן מסוים גם את הכאוס, את האל סט, אל הכאוס המצרי, וזה נחשב טבו להגיש חזיר לאלים. או דג, כמו שאמרתי קודם, לא יוגש כמנחה לאלים. אבל לא היה ממש דין כשרות או טקסט שאומר לנו ש... אז בעצם הבלענו בשיחה הזאת את העובדה שעבודת האלוהים שלהם העיקרית הייתה קורבנות.
נכון? כן. גם תפילות? היו תפילות, היו תהלוכות של האלים, המקדש היה מקדש גדול, החדר הפנימי ביותר והחשוך ביותר היה הקודש הקודשים, שם הוצב פסל האל, ומדי יום היו מוציאים את פסל האל בתהלוכה לחצר של המקדש, הוא היה מגיע לשם, שוהה שם קצת באור השמש, אור השמש מחדש את הכוחות של האל, ואז מחזירים אותו לקראת ערב לתוך קודש הקודשים. היה טקס אופרציה שלמה של טקסים דתיים. אבל תפילות, אישיות, כן, ציבוריות, חגים? אין לנו, המקדשים המצרים לא היו בתי תפילה המוניים, כמו בתי כנסת, מסגדים, כנסיות. הציבור הרחב לא הורשה להיכנס לתוך תחומי המקדש, אבל הוא היה יכול להיות בקשר עם הכהנים ולהגיש דרכם את המנחות, והיו מספר חגים שנתיים שבהם נעשו תהלוכות ציבוריות עם פסלי אלים, ואלו היו בעצם ההזדמנויות של הציבור הרחב, והמצרים הקדמונים היו עם מאוד מאוד דתי, אבל אותם חגים שנתיים היו בעצם ההזדמנות היחידה של המצרים לחזות בדמויות האלים שלהם שנמצאים במקדש. באותו הקשר אני פשוט שואל את עצמי, נדמה לי שראיתי בסרטים למיניהם על הפירמידות, על קבורת פרעונים ואנשים אחרים, נקברו יחד איתם בעלי חיים. יש קבורה של בעלי חיים. יחד עם הדמויות הנשגבות של מלכים ואצילים. נכון, בעיקר כמנחות מזון, חנתו חלק מבעלי החיים כדי שיוכלו לשמש למזון בעולם המתים. הייתה גם תופעה של חניתת בעלי חיים ששימשו כחיות מחמד. השאיפה של אותו אדם שגידל את הכלב והחתול האהוב שלו, זה שהחתול והכלב ימשיכו ללוות אותו גם בחיי הנצח בעולם המתים, ולא רק כלבים וחתולים, היה למצרים עוד כמה, הם גידלו גם קופים כחיות מחמד, מיני עופות. צאן למיניהו, היו גם חיי מחמד? צאן לא כחיית מחמד, יותר כחיית משק. עיזים, כבשים, הפרות הן פחות... כן, תהיתי, עכשיו הסברתי למשהו. לפרעה היה מקנה גדול. כאשר בני ישראל יורדים למצרים, אז פרעה אומר ליוסף שאחיך יעסקו במקנה, שרי מקנה אשר לי. כלומר, היה לו מקנה, היה לו בהמות. מצד שני, כאשר ישבו לאכול, הוא מספרת לנו התורה, שבני ישראל לא אכלו יחד עם המצרים, כי בני ישראל אוכלים משהו תועבת המצרים. לא הבנתי מה זה תועבת המצרים, אכלו בעלי חיים כמו שהמצרים אכלו בעלי חיים, נכון? אז מה היה הבעיה כשבני ישראל לא אכלו יחד עם המצרים, כי הם אוכלים שברים וברווזים? יכול להיות. זה הכפילות הזאת. נכון, כנראה. כן, מעניין. טוב, בכל מקרה, אני חושב שכדאי אולי לדבר על שני בעלי חיים באופן יותר ספציפי. אני בחרתי בשניים, אתה יכול להציע אחרים. תתחיל בחתול. בסיבה הפשוטה חיית מחמד. חיית מחמד. מאוד לא אחראית, לא בסורה, בניגוד לכלב. נכון. יש לי הסבר מדרשי למה הכלב הוא יותר נאמן לבעליו מאשר החתול. אגב, החתול הפך להיות חיית מחמד הרבה אחרי הכלב. דבר ראשון גידלו כלבים, ואחר כך גידלו חתולים. אז בוא נחזור, למה גידלו כלבים? גידלו כלבים בעיקר לצורכי, בהתחלה לפחות, לצורכי ציד ולצורכי הגנה. הם חיות שיש להם, כמו שאמרת בהתחלה, תחוש השמיעה מפותח, הם יכולים גם לרוץ ולעזור בציד, ולאט לאט בעל החיים הזה הפך להיות חלק מהיום-יום, והפך להיות חיית מחמד אהובה, גם בלי שום קשר לתפקיד המקצועי שהאדם הפיל עליו. חתול גם כן הוכנס לבתים בסופו של דבר בגלל היכולות שלו. כן, תכף נדבר על החתול, עוד לגבי הכלב. לא יודע אם זו שאלה שאתה יכול להשיב עליי, אתה לא בטוח, אנחנו יודעים איזה מכלבים יהיו להם לפי השלדים שמצאנו? לפי תיאורים אומנותיים יש מספר כלבים שנראים דומה לגזעים מודרניים. אנחנו לא יכולים להיות בטוחים שזה הגזעים, אבל אנחנו יודעים למשל, שהם גידלו כלבים מגזע הסלוקי, שהוא אחד הגזעים הקדומים ביותר בעולם. כלב גדול, כלב קטן? כלב גדול יחסית, תלוי, זה בעיני מתבונן. כלב שרץ מאוד מאוד מהר, כלב שיכול לעזור בציד. הם גידלו גם כלבים כמו הכנעני, המודרני, כלבים שהם קצת יותר כלבי בר, שילובים כאלה. היה להם גם כלב שמאוד הזכיר בצורה שלו גזע של כלבים שנקרא בסנג'י. זה כלב ציד מאפריקה,
שמה שמיוחד בו זה שהוא לא יכול לנבוח, הוא יודע רק לילל. ויש עוד כמה גזעי כלבים. ומה עם כלבים קטנטנים כאלה? לא, פודל הם לא גידלו, לא פודל ולא צ'יוואוות, לא. אוקיי, אז בכל מקרה, נמשיך על חתול. לגבי החתול. אתה יודע, דרך אגב, החתול ייצג איזה עילה כלשהי? עילה בשם בסטט. שהיא? עילת הגנה, עילת פריון, וכשהיא מתעצבנת גם עילת מלחמה. החתול לא נזכר במקרא, ומתלבטים מאוד בשאלה מה פירוש המילה חתול. אין לו שורש כלשהו, בסוף מפרשים את זה איכשהו שזה כמו קשור למילה חיתול תחבושת, כי החתול הקטן הזה נראה כמו איזה מין חתיכת בד עטופה וכו', לא משכנע. בכל מקרה, הבעל חתול אצל חז"ל הוא בעל חיים מועיל קודם כל. אחד המדרשים אומר שמותר בשבת לטלטל עצמות כדי להאכיל כלב. כלב רעב, מה נעשה? למרות שטלטול של דברים לא נצרכים בשבת הוא דבר לא ראוי, למען כלבים מותר לטלטל עצמות, וגם מותר למים כדי להשקות חתול. אם חתול צמא, אז בשבת אתה יכול, בעל חיים מועיל. מצד שני, נאמר בתלמוד דבר אחד נוסף, בית שאין בו חתול, אל תיכנס אליו בלילה. אוקיי. מדוע? אולי שם זה נחש. נכון. והחתול הוא זה שהיה מסלק את הנחשים. נכון. כלומר, הם הכירו בכוח המגן. נכון. של החתולים, ואפילו אומרים שמותר לגדל כלבים וחתולים וקופים, כי הם מנקים את הבית. נכון. גם התפקיד שלהם הוא ניקוי הבית. החתול הוא באמת, שוב, זה מחזיר אותי למשהו שכבר אמרתי קודם, מוקדם יותר בשיחה שלנו, שההכנסה של החתול לבית היה בהקשר של היכולות שלו, היכולת שלו להרחיק מזיקים. וזה נובע מהיכולת העל-אנושית, שגם המצרים זיהו, בין היתר הראייה הטובה בתנאי חשיכה, וגם המהירות תגובה של החתול, שהוא מהיר תגובה פי 5 ממהירות האדם. בעצם מהירות תגובה של חתול היא בין 20 ל-70 מילי שניות, מה שאומר שהם יכולים לנצח במאבק, בדרך כלל גם נחשים ארסיים. הם יכולים באמת להגן על הבית מפני מזיקים, עכברים וגם בעלי חיים ארסיים. וטוב מצליח לתפוס את ג'רי יותר מהר מאשר בן אדם, אני חושב, בחתול ובחבר. בכל מקרה, יש גם דברים שליליים בחתול. מצד אחד יש סיפור על איזה חתול שקטע יד של תינוק. כלומר, נתן נשיכה כל כך גדולה עד שהתינוק איבד את ידו. זה חתול שמוכר בשם שונרה. ואני לא יודע אם שונרה וחתול הם שני דברים שונים. בכל מקרה, תכף נגיע להגדה של פסח, אז יש מדרש מאוד מעניין. 5 דברים גורמים לאדם לשכוח את מה שהוא למד. מי שאוכל מה שהעכבר התחיל לאכול אותו. אגב, עכבר יש לו מעמד בפנתיאון הזה? עכבר? יש ייצוגים של עכברים, אבל לא זכה לאיזה מעמד. אוקיי. מי שאוכל מאכל שחתול התחיל לאכול, יגרום לו שכחה. מי שאוכל לב של בהמה, שכחה. או יותר מדי זיתים, שכחה. ושותה מים שנשארו אחרי רחצה, שכחה. כלומר, יש פה 5 דברים כנראה עממיים מאוד, שמדברים על סיבות שאדם שוכח את תורתו. אכלת משהו שחתול אכל, או עכבר. ואז מסבירים עכשיו למה הכלב הוא נאמן, מכיר את קונו, ולא חתול, כולנו יודעים, הוא עושה מה שבא לו. הולך, חוזר, הוא לא מגלה נאמנות כמו הכלב. התשובה פשוטה. כל מי שאוכל ממה שאוכל העכבר, שוכח את כל מה שלמד. מי שחתול, שבעצמו אוכל עכברים, עד כמה וכמה שהוא שוכח את אדונו, ולכן הוא לא נאמן לו. זו פרשנות עממית מאוד למעמד החתול. מעניינת. מעניין, תראה, מקורות רבים, לא יכולנו לדבר פה על חתולים, לא היינו מסיימים גם עיסוק בחתולים, אבל בוודאי אפשר גם להזכיר את ההגדה של פסח. את השונרה, שיש חד גדיה, גדי אחד, ובא השונרה ואכל את הגדי. לא נשמע הגיוני. שונרה, חתול, לא יכול לאכול גדי. ולכן אמרו שאולי זה לא גדי, אולי זה נמר. אבל אם זה נמר, איך כלב יכול היה לפגוע לא הגדי, השונרה הכוונה שזה נמר, חתול גדול. כן, שאכל את הגדי, אבל בהמשך אתה כלבה, בא כלבה ופגע בשונרה, ואם זה שונרה, זה הנמר, זה לא יעלה לדעת בהמשך הסיפור. לכן, מאוד מעניין שמצאנו הרבה טקסטים, ולא כולם יודעים את זה, שחיה אחת נעלמה פה בסיפור. היה גדי, ובא עכבר ונשך את הגדי. ואז בחתול ואכל את העכבר, וכל הסיפור ממשיך. כלומר, העכבר הזה איכשהו נעלם, ואני לפעמים מתלוצץ עם האורחים שלי בליל הסדר, שם על השולחן עכבר של מחשב, שואל אותם אם הם יודעים איך זה קשור להגדה, ועד סוף הסדר הם מחכים לתשובה הזאת. בכל מקרה, בהמשך הסיפור הזה של השונרה מופיע גם שור.
תורה, ואת התורה ושתה למאיה. אז בואו נדבר קצת קצת על שברים. על שברים, כן. בשתי ואבים כמובן, לא בבית, על השור בכלל, ואיך זה מתקשר לעולם, גם לחיות הפרעוני. שור הוא אחד מהבעלי חיים הפופולריים ביותר במצרים העתיקה. שברים היה להם גם את היכולת לעזור למצרים בשדות, לרתום להם מחרשה ולסחוב את ה... לא פרות כבהמת חרישה? יכול להיות שהשתמשו גם בפרות, אבל אין ספק שהשתמשו גם בפרים. אני לוקח את המשפחה באופן כללי. הייצוגים האומנותיים מראים גם וגם. רגע, ואנחנו אומרים שור פר, מבחינתנו פה זה אותו דבר, בהקשר הזה. אנחנו לא מבחינים ביניהם. יש הבדלה של שור ופר בהקשר הדתי. שאם תרצה ניכנס לזה בשלב יותר מאוחר, אבל שור בחיי היום-יום שימש גם לצורך חרישת השדות, גם לנשיאת מסעות כבדים, ובנוסף זה נחשב לנתח הבשר האיכותי ביותר שאדם מעוניין בו. הוא גם סימל באופן סימבולי כוח, מלכותיות ווירליות וחיוניות. ולכן הוא הפך להיות לסמל מאוד מאוד חשוב, שקשור גם בעולם האלוהי המצרי. את מי הוא ייצג? הפר. הפר, יש לנו פר בשם אפיס, הוא היה פר קדוש. בעצם אמרתי קודם שהמצרים לא סגדו לבעלי החיים עצמם, האפיס הוא מקרה יוצא דופן. אפיס זה שמו של הפר? אפיס זה השם של הפר. אז זה לא שם של אל כלשהו שמיוצג על ידי הפר? לא. אפיס זה השם של האל בדמות פר, והפר עצמו נחשב באמת לאלוהי. הוא היה הפר הקדוש של האל פתח, אל הבריאה, הפטרון של העיר ממפיס, הבירה הקדומה ביותר של מצרים. היא נמצאת כ-30 קילומטרים דרומית לקהיר המודרנית. ולאל פתח הזה היה שור קדוש במקדש של האל פתח, לצידו היה מתחם מקודש עבור אותו אפיס. כלומר, לא כל שור היה, השור שעבד אצלי בחצר. לא. לא. שור מסוים אחד. פר מסוים אחד. פר אחד מסוים, והיה צריך לבחור אותו כל פעם. אחרי שפר האפיס מת, הוא היה זוכה לקבורה מאוד מאוד מפוארת. באתר הקבורה, בעיר המתים של ממפיס, אתר שהיום נקרא סקרה, התגלה מתחם קבורה לפרי האפיס, שנקרא סרפאום. ושם אפשר לראות את ארונות הקבורה המסיביים, עשויים גרנית, במשקל של בין 40 ל-60 טון, שבתוכו הוכנסה המומיה של אותו פר אפיס עם אוצרות רבים. רגע, חנתו אותם, והגישו להם מנחות שלא היו מביישות שום איש אצולה מאוד מאוד גבוה מצרי. זה היה פר באמת מאוד מאוד חשוב, ואחרי שהוא מת צריך לבחור פר אפיס חדש. לפי הרודוטוס, ההיסטוריון היווני בין המאה החמישית לפני הספירה, הבחירה, כדי שפר יהפוך להיות פר אפיס, הוא היה צריך לעמוד במספר קריטריונים. דבר ראשון, הוא היה צריך להיות שחור. דבר שני, היה צריך להיות לו כתם משולש בצבע לבן על המצח. מתחת ללשון שלו, הייתה צריכה להיות בליטה בצורה שמזכירה חרפושית. ועל הגב שלו צריך היה להיות כתם שמזכיר כנפיים של נשר. ורק אם עמדו בקריטריונים האלה וקריטריונים נוספים, היה נבחר אותו פר והוא היה מחליף את פר האפיס. אתה יודע, להבדיל מזכיר לי את הפרה האדומה, במסורת המקראית. זו הייתה פרה, כולה היה חיות אדומה לחלוטין, צריך ששתי שערות על העורף שלה מעולם לא התכופפו, כלומר לא שמו עליה עול, ועד שמצאו את הפרה הזאת, עד היום הזה זה כמובן בעיה מאוד ידועה, זה קצת מזכיר לי מי בחר את הפר אפיס? כנראה שהכהנים של האל פתח היו אלו שהיו אמונים על בחירת האפיס, וכשהיה נבחר הוא היה הופך להיות פר אחד ויחיד, שמייצג את אותו האל, והוא באמת נחשב לפר קדוש, בניגוד ליתר בעלי החיים שרק ייצגו את הכוחות האלוהיים, אז מה, הקריבו לו מנחות? הקריבו לו מנחות וסגדו לו, והיה לו מתחם מקודש בפני עצמו. הוא היה נחשב למי שמייצג את הנשמה של האל פתח, האל הבריאה הראשי של אותה עיר ממפיס, ולכן הוא זכה בכבוד רב. עד מתי הדבר הזה נמשך?
עד תקופות מאוד מאוד מאוחרות. הפולחן של האפיס הוא פולחן יחסית קדום, והוא נמשך גם לתקופות היווניות במצרים. אז תראה, לא יודע, אנחנו עושים קפיצה, לא יודע אם זה נכון או לא נכון. הרבה מאוד התקשו בשאלה מדוע בני ישראל, שיצאו ממצרים, מיד לאחר יציאת מצרים, לאחר 3 חודשים כבר מתן תורה, כלומר לא מדובר פה בתקופה מאוד ארוכה, וכשמשה רבנו לא חוזר בזמן לאחר מתן תורה, ממרומים עם הלוחות, מבקשים אלוהים אשר ילכו לפנינו. פונים לאהרון, ובסופו של דבר מה שנוצר כאן זה עגל זהב. אני עצמי לא רואה הבדל גדול בין פר, לבין שור, לבין עגל. כולם מייצגים את בעלי החיים איך קראת להם? מקורננים, בעלי קרן. פרטיים, אני לא יודע מה המונח הזואולוגי, אבל... אז השאלה הגדולה היא ששואלים אנשים, האם באמת מה שעשה אהרון לבני ישראל, עשה על סמך מה שהם הכירו, אולי באמת הכירו את פולחן האפיס, בשבילם זה היה סמל לבעל חיים, בעל עוצמה בלתי רגילה, והם מבקשים מאהרון... ייתכן מאוד שזה באמת מתוך היכרות של פולחן האפיס, היו עוד כמה פרים מקודשים ברחבי מצרים, היה את מנביס שהיה קשור באליופוליס, העיר של אל השמש, היה את האלה חתחור, אלת האהבה, הפריון והלידה מחדש שהייתה בדמות פרה, והפר בגלל שהוא סימל, או השור, בגלל שהוא סימל חיות וחוזק, הוא היה גם סמל של המלך המצרי. כך שלא היה זר לראות במצרים ייצוג כלשהו שנחשב למקודש או מקודש למחצה בהקשר של הפרים, ויכול להיות שהם לקחו את זה משם. למרות ששוב, המוטיב הזה של הפר הוא במזרח הקדום, למיטב זיכרוני די נפוץ. אז תראה, התורה מספרת שבני ישראל דרשו אלוהים שילכו לפניהם, כי משה לא חוזר. זה לא עבודה זרה, הם רוצים אלוהים שלהם, היינו אלוהי ישראל, אבל רוצים את הייצוג שלו. במקום ייצוג בדמות משה, בדמות כלשהי, ואהרון אומר להם לקחת נזמי הזהב של נשותיהם, המדרש אומר שהוא ניסה לעכב את זה, כי אנשים נכון. אולי יסרבו, כי זה מעלה בבעיה איך אהרון מוביל לחטא. המדרשים מתקשים בזה נכון. מאוד, בסופו של דבר הגברים לקחו בכוח את הנזמים, שלהם, של נשותיהם, והוא זורק את זה לאיזה חרת, ויוצא לו עגל. יצא עגל. כלומר, העגל הזה נוצר, לפי המדרש, על ידי השטן. השטן ירד פנימה וברבר את הדברים, והעגל יצא, ומשה בעקבות זאת, את הלוחות משליך, לוקח את העגל, הוא שורף אותו, טוחן אותו, ואת האפר הזה הוא זורע על פני איזה נהר. בכל מקרה, בספר תהילים הם מדברים פסוק על חטאי עם ישראל, יעשו עגל בחורב, עגל, וישתחוו למסכה, וימירו את כבודם בתבנית שור אוכל עשב. הם המירו את כבוד האלוהים, המילה כבודם זה תיקון. הם המירו את כבוד האלוהים בתבנית שור. כלומר, עברנו פה מעגל, עברנו לשור, והעובדה שהמשורר תהילים אומר שור אוכל עשב, מה העניין אוכל עשב? אומר המדרש שבשעה שהשור אוכל עשב הוא נראה פחות מרשים מכל דבר אחר. לא יודע אם התרשמנו מזה בכל מקרה. אבל מה שמרשים זה ששלמה המלך ככותב תהילים, דוד, סליחה, כן, כן. פועל בדיוק בשטחה שלך, הוא לא עושה הבדלה בין פר לשור. בדיוק, כמוני, פר ושור. ועכשיו... אתה בחברה טובה. אני שמח. בספר הושע הוא מזכיר נשיקות לעגלים, נשיקה לעגל כצורה של עבודה זרה. והמדרש מפתח את זה ומדבר על מה שקרה בגיא בן הינום. היינו בגהנום. שם עבדו את המולך. נכון. ושם הקריבו אנשים את ילדיהם. וכך מסופר, זה מצמרר. המלך היה בגיא בן הינום, צלם היה ופניו של עגל. גוף אדם, פני עגל. וידיו פשוטות כאדם שמוכן לקבל דבר מחברו. והיו מסיקים אותו עד שהידיים נעשו כאש, ומי שמקריב את בנו היה נכנס פנימה, היה נושק את פני העגל ומקריב את בנו על הידיים הרותחות האלה. זה תיאור מזעזע, אבל הנה משהו בשבילך. זה ודאי ישרת אותנו בצורה טובה ביותר. התלמוד הבבלי, הם מודעים לפחד מפני השברים. אומר רבי מאיר, זה בארמית, תרגמתי לעברית, כל עוד ראש השור בסל, היינו כשהוא אוכל הוא עסוק באכילה, עלה לגג וזרוק את הסולם מתחתיך.
לפני שהשור ישים לב אליך. מזכיר לי גם שם בספרד את כל המלחמות שם שברים. בעוד ראש השור בסל, עלה לגג, זרוק את הסולם מתחתיך, שלא יפגע בך. ועל זה אומר שמואל, דברים אלו הם בשור שחור ובתקופת ניסן. כי בתקופת ניסן, שור שחור, השטן מרקד לו בין עיניו. כלומר, שום שור שחור. אמרת שחור, אני מיד אמרתי לעצמי, גם אני מצאתי את עניין השור השחור. אז מאוד יכול להיות שכן יהיה זיקה בין השור, לפר, לעגל, למה שבני ישראל הביאו אותם ממצרים, כמו שהביאו ממצרים תרבות רבה במילים, למשל, מילים מצריות וכל כיוצא בזה, אתה מומחה בזה יותר ממני. אם ניגש שנייה בעניין של הפחד, שעכשיו ציינת, למצרים הייתה שיטה אחרת. הם לקחו את הדברים שמפחידים אותם, והפכו אותם למשהו שמגן עליהם. אז למשל, ההיפופוטם, שהוא אחד מבעלי החיים המסוכנים ביותר שחיו במצרים באותה תקופה לצד האריות ותניני העור, הפך להיות סמל לפריון, כי הוא רוב את שעות היום עושה במים מקור החיים של מצרים, הנילוס, או נחשים. נחש הקוברה המצרי שהופך להיות סמל להגנה מלכותית. הם לוקחים את הדבר הארסי המסוכן, והם הופכים אותו לדבר טוב. יש להם את הפחד ממנו, אבל הם אומרים, בואו ננצל את הדבר הזה שמפחיד אותנו לטובתנו. אז זה שוב גם ביוון, אל הרפואה, סמל של אל הרפואה וכו', גם כן שוב דווקא בנחש. מכל מקום, הנה לך עכשיו השאלה, המדרש שואל למה בני ישראל עשו דווקא עגל? שתי תשובות. תשובה ראשונה, בזמן מתן תורה הם ראו את המלאכים. למלאכים יש רגל ככף רגל עגל. זה מופיע בתיאור של המרכבה המופלאה של יחזקאל, שאלוהים מופיע עם 4 בעלי חיים, עם אריה, שור, נשר ואדם, גם אדם הוא בן אחרי כל בעל חיים, ולשור יש יש לו כף רגל עגל לאדם, ולכן בני ישראל שראו את מלאכי השרת במתן תורה, חיכו את זה על ידי שור. אבל אומר מדרש שמות רבה, כך אמר משה, ריבון העולמים, שיבאת את בניך במצרים. למה לא במקום אחר? למה תחבא במצרים? שהיו עובדי טלאים, הם עבדו בעלי חיים מהצאן, למדו מהם בניך, ואף הם עשו עגל. כלומר, טלה, עגל, שור, פר, הכל חוזר לאותו עניין עצמו, לגל החיים המופלא שראינו כאן, ושוב לבעלי חיים שדווקא בהם מתחילה התורה. שור, שא כבשים ושא עזים. הראשון הוא שור דווקא. אפשר לשאול מדוע דווקא שור מופיע בראש הרשימה, אולי בשל המלכותיות שכבר... בעל חיים חזק, מרשים. מה עוד לא אמרנו? 1000 דברים לא אמרנו. 1000 דברים לא. על נחשים לא דיברנו. על נחשים עדיין לא הזכרנו. לא הזכרנו במקרא את השרפים. נכון. שזה חצי נחש, חצי לטידה בהם, כנפיים, נחש עם כנפיים שעומדים סביב האלוהים, שרפים עומדים ממעלו, ועוד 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 בעלי חיים. זאת אומרת, קודם כל אפשר לומר שגן החיות של הקדוש ברוך הוא, העולם הוא מגוון, גן החיות של המקרא הוא מגוון, וזה של מצרים מגוון לא פחות. נכון. וכאן זכינו, אתה גם מדריך טיולים, נכון. ניר, זכינו פה לסיור מרתק. תודה רבה. בגן חיות, והתערוכה הזאת רצה שנה שלמה, הבנתי, וזו הצלחה אדירה למוזיאון הזה, ולכן אני רוצה להודות לך שוב. תודה רבה. לב, תודה רבה. אבי התערוכה הזאת, ולכל מי שעוסק בבית אביחי בירושלים, מוזיאון ישראל בירושלים, שמותיהם יופיעו מיד ברצף, בעבודה המורכבת והמסובכת, להביא אותנו לשבת 45 דקות, לדבר על פרשת ראה. אגב, שבוע בראש חודש אלול, זאת אומרת, ראש השנה כבר מבצבץ, כבר אפשר להגיד, שנה טובה ומבורכת, חודש אלול, יש כבר מישהו אומרים אפילו סליחות, אז זה זמן טוב מאוד לסיים בברכות לשנה חדשה, שתהיה טובה. אמן מקודמותיה, אמן ואמן, תודה רבה. רק בשורות טובות. תודה רבה.